שלום לכולם. אני ממש ממש נרגשת. אני גם אסירה תודה על הכבוד שהענקתם לי, שמצאתם אותי ראויה לפרס על שם פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. תודה לתנועת יש גבול וכן לחברות וחברי ועדת הפרס. תודה גם לבני משפחת ליבוביץ' היקרים. תודה לדוד ריב, חברי לפרס, כלומר, אם אני הקלה אז הוא החתן, שזכיתי להיות בחברתו המעולה כאדם פוליטי וכאמן מצוין. תודה לכולכם, חברות וחברים, שמכבדים אותנו בנוכחותכם. אחרונים חביבים, בני משפחתי ונכדתי האהובה נעמי. תודה מיוחדת ללאה צמל, שמכירה אותי למעלה מיובל שנים. אם רק הייתי יכולה, הייתי שמחה לבקש ממנה לחזור על כל דבריה שנית. תודה לאה. בדרכי חיי עדיי ארוכים, פגשתי את פרופסור ישעיהו ליבוביץ' בסוף שנות ה-50 בבית הספר לרפואה. הוא היה מורה, אני הייתי סטודנטית. הוא היה מורה דגול. שיעוריו היו גם סוג של פרפורמנס, הרבה מעבר לפורמט המוכר של הקניית דעת וידע. לימים, אחרי תום לימודיי, נוצרה בינינו סוג של חברות. הייתי עולה לירושלים לדירתו עמוסת הספרים, בבית צנוע כזה ברחוב אוסישקין, וגרטה, זוגתו, הייתה מגישה ספלי תה בלי עוגיות, אבל עם חיוך נעים. היינו מדברים בעיקר על מה שנעשה בחברה הישראלית יהודית. את תנועת יש גבול הכרתי עם היווסדה, זה היה, אם אני לא טועה, אני מקווה, ב-1982. היא נוסדה על ידי חיילים ועל ידי פעילים שהתנגדו למלחמת לבנון הראשונה וגם לעצם הגיוס לצהל. תנועה זו קיבלה השראה וגיבוי מלייבוביץ'. הוא שקרא לחיילים לסרב להשתתף במלחמת לבנון בפרט ולכיבוש בכלל. הייתה לי הסכמה מלאה איתם, מה גם שאז, בימים ההם, הייתי חברה פעילה ביותר בקבוצה קטנה ומעניינת לדעתי, בשם שטח משוחרר, שעיקר עניינה אז היה למנוע את המלחמה בלבנון שאנחנו ניחשנו שהיא תגיע, והיא הגיעה. כך שהיה לנו הרבה מאוד מהמשותף. הייתה לי גם אי הסכמה עם אנשי יש גבול. וזה היה בגלל העובדה בהתחלה, שזה היה ארגון של חיילים גברים בלבד. אחרי לא מעט דיונים, הורחבו השורות של יש גבול, וכללו גם תומכות בתנועה. השלום וההסכמה בין יש גבול לביני, קיים מאז ועד היום. בתחילת 1988, שהיא תחילת האינטיפאדה הראשונה, יזמתי והקמתי את עמותת רופאים לזכויות אדם. חשוב להדגיש, בקיצור אני אקרא לזה רעלה, חשוב לי להדגיש שעם הקמת רעלה הצלחתי, ואני ממש גאה על כך, להכניס את המושג זכויות אדם לשיח הישראלי, גם ברמה הציבורית וגם ברמה של מקבלי ההחלטות. עד אז, היה המושג זכויות אדם קיים בישראל. אפשר לחבות את הטלפונים אם חושבים על זה, לא? המושג זכויות אזרח היה קיים הודות לשולמית אלוני זכרונה לברכה. אך לא היה קיים המושג זכויות אדם על כל המשתמע והמתאפשר ממנו. זה לא מקרה להבנתי. המושג זכויות אדם כיום נקשר באיזה שיח מוסרני אוניברסלי
אבל האמת זאת רק גרסה אחת אפשרית שלו. לפני 30 שנה, זכויות אדם ביטא סדר יום שחרג הרבה מעבר למאבק נגד הריסות בתים, חיסולים ללא משפט, אסונות הומניטריים יזומים וזכויות של אסירים. המושג הזה נגע ישירות בשורש המציאות הפוליטית שלנו כאן, כיוון שהחשובה בזכויות אדם היא הזכות הפוליטית, כדבריה של חנה ארנדט. וזו בדיוק הזכות שישראל מנעה וישראל מונעת מהפלסטינים. הזכות לחיים פוליטיים היא הזכות החשובה ביותר. היא מותר האדם. בלי זכות פוליטית, כל שאר זכויות האדם שהן חשובות לכשעצמן, הן זכויות המתאימות לתנו לחיות לחיות, לא יותר. להילחם על הזכות למרפאה בשטחים הכבושים, זה כמו להילחם על אבוס לסוס. המשטר הטוטליטרי מצמצם את האזרח לבעל זכויות, הזכות לאכול, הזכות לגור, הזכות לחינוך ולבריאות. זה צמצום האדם, האזרח, למצבה של חיה. מי שלא מוכן להיאבק על זכויות פוליטיות לכולם, נלחם רק על יופיו שלו. וסליחה לחזרה, אבל זה חשוב. בלי זכות פוליטית, כמו שאפשר לראות היטב בישראל, הדרך סלולה להכשרה, או לפחות לקבלה בשתיקה, של כל מעשי הזוועה, רצח, חיסולים, גירושים המוניים, הריסות בתים ויישובים, ענישה קולקטיבית, הרעבה, הצמאה, מניעת טיפול רפואי, הגבלת חופש התנועה וירי במפגינים אזרחים לא חמושים. חזרה ל-1988. חבריי להקמת העמותה הביעו אז התנגדות עזה לכך שאפתח ואנהל את כנס יסוד העמותה, בטענה שאני קיצונית ידועה וששמי ונוכחותי באולם רק יזיקו לעמותה. קיצונית? שאלתי. התשובה הייתה כן. הנימוק? כי את חברה ביש גבול, והם נחשבים לקיצונים ובוגדים במדינה. כמעט שהעמותה לא קמה מהסיבה הזאת. אני מזכירה בכוונה, וקצת מצטערת על כך, אבל אין ברירה, את העבר הלא מפואר הזה. אולי בניגוד למה שמתבקש בטקס כל כך נכבד כמו זה. כי האמת שקו השבר הזה רלוונטי וקיים גם בהווה. אז, בימי האינטיפאדה הראשונה, המתנגדים נאלצו בסוף לרדת מדרישתם ולקבל את הפרופוזיציה שמי שהקימה את העמותה גם ראויה לנהל אותה. האמת, חלק די גדול לא שינו את דעתם עד היום. יש לזה ביטויים שונים. הבולט ביניהם, וזה שאני רוצה להדגיש, הוא אי הרצון ואי ההסכמה לנהל דיונים בעלי אופי של חשיבה פוליטית ביקורתית על נושאי ליבה של החברה הישראלית יהודית. אני אזכיר רק נושא אחד מתוך די הרבה, והוא שלטון האפרטהייד הישראלי. תודה. בחרתי להשתמש במושג או במונח הטעון אפרטהייד, לא רק בגלל העבודה שהוא עושה בלהאיר נכוחה הרבה מהמצב הפוליטי בין הירדן לים, אלא בעיקר כי לדבר עם קהל ישראלי יהודי על האפרטהייד כאן ועכשיו, זה במיוחד לכבד את פרופסור ליבוביץ', ההוגה הפוליטי הקיצוני, שאת מורשתו אנו מציינים כאן היום.
הוא אמר זאת כבר לפני 50 שנה בדיוק. ב-1969, בהרצאה לסטודנטים בירושלים, אמר על מדינת ישראל, אני מצטטת, זאת תהיה מדינה שאינה ראויה להתקיים, לאומנית, דורסנית, מעצרים ללא משפט, עינויי אסירים, פיצוץ בתי חשודים, גירוש אישים לא רצויים, האמת, רודזיה החדשה, סוף הציטוט. הוא חזר ואמר דברים דומים מאוד ב-1980, כאן בצוותא בתל אביב. ישראל ודרום אפריקה הן היחידות בעולם המקיימות משטר של אפרטהייד. אולי אז, אני לא יודעת, השמיע מילים אלה כדיאגנוזה קודרת של מציאות בהתהוות. היום, מילים אלה מקבלות משמעות קונקרטית כנבואה שהתגשמה. עמותת רופאים לזכויות אדם הציבה מההתחלה אלטרנטיבה חתרנית ויסודית לתפיסת הריבונות הציונית. שיתוף עם הפלסטינים במקום הפרדה, שוויון בזכויות ורספקט הדדי במקום משטר של דיכוי, סולידריות מלאה במקום כיבוש. ברשותכם, אני רוצה להגדיר את המונח, רספקט לפי הבנתי. רספקט הוא המוכנות, willingness, לחלוק בכוח, לא פחות מזה. נראה אותנו עושים את זה עם הפלסטינים. יש לזה מחיר כמובן, מבית ומחוץ. יושב ראש ההסתדרות הרפואית הישראלית לשעבר, הגדיל לעשות ואמר עליי, או התריע להבנתו. אני מצטטת, זו אישה מסוכנת. היא עומדת בראש ארגון, והיא מובילה את הארגון הזה בדרכה שהיא אנטי-ציונית, אנטי-ישראלית ואנטישמית. סוף ציטוט. איזה זינוק מפואר עושה הגוואלד הזה, מאנטי-ציוני עד לאנטישמי. כך עברו להם המתנגדים מבית למתנגדים מחוץ. לא מקרה הוא שכל אלה שניסו להצר את צעדיי ולמעשה הרבה פעמים ללכלך, הם גברים. האיום שאני הצגתי, להזכיר לכם, אישה מסוכנת, נבע מתוך הפרספקטיבה, הדרישה הפמיניסטית לשוויון ולחלוקה אמיתית ושווה של כוח. וזה באמת מהווה איום על ההגמוניה הגברית הפוליטית ועל המשך שליטתם של גברים וההנאה שלהם ממנעמי השלטון. ליבוביץ', לעומתם, תמך בפרספקטיבה הפמיניסטית בלעת האופייני לו, והגדיר את עצמו כפמיניסט, ושוב אני אצטט מדבריו. לא תיתכן בכלל חברה אנושית מתוקנת, שבה האישה איננה חלק אינטגרלי, הן בתרבות האינטלקטואלית, והן בחיים הפוליטיים והחברתיים. סוף ציטוט. באחת השיחות שהיו לי עם ליבוביץ' בביתו שם ברחוב אוסישקין, הוא ציטט את וולטר. ההיסטוריה היא תיאור המלחמות, האסונות הטבע והמגפות שהתרגשו על האדם. וליבוביץ' הוסיף, מה שוולטר לא אמר, הוא מאבקו של האדם בהם. ואני הקטנה אמרתי לו, שלדעתי המאבק החשוב ביותר הוא להילחם ברע שבני אדם עושים לבני אדם אחרים. בדיון שהיה בינינו, גם הוספתי שזו תכלית משימתו של כל רופא. רפואה זו לא רק מלחמה בחיידקים ובווירוסים, או לתקן ידיים ורגליים שבורות על מנת שישובו להישבר שוב ושוב, אלא להיאבק במערכת
ובקובעי המדיניות שהובילו לריסוק האנושי הזה. ושזוהי המשימה החשובה ביותר של רעלה. הגענו להסכמה, תאמינו או לא. וכפי שלייבוביץ' בעצמו אמר, על ערכים אי אפשר להתווכח, אפשר רק להילחם. ערך הוא דבר המחייב את האדם. ואכן המלחמה בתוך העמותה ולא רק בה נמשכת, כמו גם בחלקים גדולים של השמאל הישראלי לצערי הגדול. במשך שנים מסרבת ההנהלה להצעתי לדון באפרטהייד בישראל. הנימוק העיקרי מעבר לתירוצי סרק הינו שהנושא הזה עלול לגרום למשבר וחברות וחברים עלולים להסתלק מהעמותה. טוב, מי שלא יכול או לא רוצה להתעמת עם המציאות הישראלית ולחשוב באופן ביקורתי, צייתו לשלום מבחינתי. בשנת 2008 הרציתי בלונדון בשני מקומות על האפרטהייד הישראלי. באוניברסיטת סואס וגם במקום מאוד מכובד, הרויאל סוסייטי אוף מדיסין. הנהלת העמותה רעלה תבעה ממני שהודיע שהדברים שאמרתי נאמרו בשמי בלבד ולא בשם העמותה. חברה התנערו ממני, האישה המסוכנת. ביניהם חברתי לבוגדים כמו יש גבול. אבל אל תשכחו, ושוב חזרה, אבל זה נכון, מה לעשות? הבוגדים של היום הם אולי הגיבורים של מחר. אין תופעה חברתית שאיננה מתרחשת בתוך הקשר. הלאומניות, הגזענות, המיליטריזם בישראל, אלמנטים שתמיד היו בחברה הציונית-ישראלית, אבל הם התגברו. והתגברותם והעלייה הגדולה שלהם, בוודאי בממשלה, אבל גם בציבור, משפיעה למרבה הצער גם על הלוחמים לזכויות אדם. הנכונות להילחם על ערכים יורדת קצת. לייבוביץ' אמר פעם שהוא מזלזל בגבורה ובגיבורים חוץ מגיבורי מצפון. ועל כן הוא לא התעייף מלהסביר ולהמריץ את הישראלים היהודים לעשות כל מה שביכולתם כדי לערער את המשטר הישראלי, מכיוון שמשטר זה הינו מרושע, כפי שהוא קרא לו, ומבוסס על שלטון בעם אחר. כן, הוא אמר, חובה היא להתנגד למשטר כזה ואפילו בכוח. הוא בהחלט לא היה פציפיסט. הפלסטינים הנשלטים על ידי ישראל היו כאן וימשיכו להיות כאן. הם יכולים וחלקם גם רוצים לחיות בשלום אם רק יוסר מגף הכיבוש מעל צווארם. הם אוהבים את הארץ הזו וקשורים אליה. ואנו, הישראלים היהודים, חייבים למצוא את הדרך שאינה כיבוש רודני ואפרטהיידיסטי לחיות איתם. מהי הדרך הזאת? לייבוביץ' קרא בזמנו לסירוב ומרד אזרחי כאמצעי לערעורו של המשטר המרושע, כמו שהוא קרא לו, השולט כאן. יש גבול, הארגון הכוונה, תומך במסרבים ומסרבות להיות חלק מהכיבוש, והם מיישמים באומץ, תבונה ויעילות את קריאתו של לייבוביץ'. היום, כך אני מבינה, אפשר לעדכן את קריאתו מאז של לייבוביץ' לסירוב ולמרד אזרחי, ולהוסיף לה את הקריאה לתמיכה בתנועת ה-BDS, המייצגת... תודה.
תנועה זו מייצגת את המאבק הפלסטיני הלא אלים, שבה שהוא קורא לסיום הכיבוש וסיום משטר האפרטייד של ממשלות ישראל לדורותיהן. תנועה זו מבינה את התפקיד המרכזי שממלאת כלכלה ניאו-ליברלית בינלאומית בלאפשר ולהעמיק את הפשע הגדול שמתבצע בין הירדן לים. ברלה, עיקר המאמצים היום מופנים לכיוון של עזרה רפואית הומניטרית ועושים עבודה ממש גדולה, אבל הדגש הזה הוא מה לעשות בניגוד להבנתי ולדרכי. אני בעד מאבק קודם כל, אחר כך בעד עזרה. מכיוון שאין אני יכולה לשנות מבפנים, אני פונה החוצה אל הציבור היהודי ואל הציבור הפלסטיני וגם אל העולם, כמו תנועת ה-BDS. אני חוששת שרבות ורבים לא יאהבו זאת. מה לעשות? יצחק רבין צדק כשהוא אמר בזמנו, פוליטיקה זאת לא אגודה לאהבה הדדית. נכון. אבל אם אנו רוצים שוויון וגם רספקט, להזכיר לכם, הנכונות לחלוק בכוח לגבי הפלסטינים, כצורה הנכונה והיעילה של סיום הכיבוש, אנו צריכים לוותר על הפריבילגיות הגדולות שיש לנו על חשבונם. הישראלים היהודים נהנים מפריבילגיות בגדול בכל שטחי החיים, בכלכלה, מים, אדמות, תכנון ותשתיות, חינוך, בריאות, חופש תנועה ומה לא, בטח יש עוד. הפריבילגיה של הפרצוף היפה שיש לנו בעיני עצמנו, להזכיר לנו, דמוקרטיה, הצבא הכי מוסרי בעולם ועוד שטויות, הינה קשה ביותר לוויתור. וזו אחת הדרישות של תנועת ה-BDS, ויתור על הפרצוף היפה שלנו. מבחינתי, ויפה שעה אחת קודם. יש לכולנו מה ללמוד מארגון יש גבול. זה ארגון שמוכן להסתכן ולהשמיע קול ברור בעד הסירוב של צעירות וצעירים להיות שותפים לכיבוש, שלא יהיו כאלה. אכן, אלה הם חברים ראויים לדרך. אני אסיים בשורה של המשורר מחמוד דרוויש. אילו נזכר עץ הזית במי שנטע אותו, היה השמן הופך לדמעות. תודה.